ידר הוא אחד הרכזים הכי טובים בליגה, אבל גם ידר לא פה, הוא כאן, זה ליבה דיוטיס. והמשחק עומד לצאת לדרך. פרדון, וסקוטי ג'יימס לכדור הפתיחה, באר שבע באדום, הפועל חיפה בלבן. ובאר שבע פותחת עם עמית זיס בארבע. זיס עד היום שיחק בעיקר שלוש. זה אחת הבעיות של ג'וניור איתו פצוע. הנה בל, סגל הולכים לפרדון, הוא לא מסטרנקו. סוף שעון להפועל באר שבע, כדי שלא יוצא עבודה. בידיים של ג'יימס, מעניין יהיה לראות או לנסות להבין למה ג'יימס דיקי פותח דווקא על הספסל. לא, ג'יימס דיקי בדרך כלל בא מהספסל, הוא אתלט, עושה דברים יפים. סטרנקו עם סקוטי ג'יימס. וואי, יפה לו לסטרנקו. איזה דאץ'. זה תמיד היה לו לאיגו. נקודות בכורה הערב שייכות לאיש הגדול של הפועל חיפה, גורדון סטרנקו. פרדו. לקודי דמפס מהפינה. דמפס. שם את הנקודות הראשונות, וזו בשורה נהדרת מבחינת באר שבע. קודי דמפס הקלעי הכי טוב שיש לבאר שבע להציע, עם 40% מהשלוש. שמחון. אחד הקלעים הכי טובים, אולי הכי טוב שיש להפועל חיפה להציע. הכדור של שמחון. מלך הסלים הישראלי, עמית שמחון. מת ויציא. 13 נקודות וחצי למשחק. פרדו. גבוה לאיפה של זיס. אתה רואה שזיס לא מתורגל, למרות שקדים אלן שומר עליו, להוריד אותו למטה, לשחק עליו פוסט-אפ. ורגס. עכשיו מאוד מעניין בין אמיר בל לוורגס, בל יותר גדול, כן. יותר גבוה, אבל ורגס איכויותיו ידועות ומוכרות. סטרנקו. מסירות הגבוהות מתקזזות. באר שבע מפעילה לחץ, קשה מאוד למסור. דרק פרדון לחץ על אסטרנקו. הנה נטע סגל. הפך העונה להיות בורד מאוד משמעותי בהפועל באר שבע. כן. דמפס, פרגס, ואסטרנקו מפעילים את הלחץ וגונבים את הכדור הזה. אסטרנקו יתרון גובה ברור על דמפס. שמבצע עבירה. פה שתי הקבוצות שמבצעות הכי הרבה עבירות בליגה, באר שבע ראשונה, 24-4, בחיפה 23-2. אז צפי הערב הרבה ללכת לרובריקת העונשין שלך, מרקדו. חילוף מאוד מוקדם. והפועל חיפה, נראה, ננסה לשים לב מה קורה לה מציפון. מחזיק את רגל שמאל, ספנסר וייס עולה במקומו, ורגס בינתיים מחטיא. עם אלן. הוא אוהב את המצבים האלה, אין לו נקודות. בל, זה התקפת המעבר של הפועל באר שבע, סגל מתחנן לקבל את הכדור. הולך על אסטרנקו, והעבירה גם של איגור. עבירה ראשון לשם. בל. סל, נעזר בבר. צריכה להלטר משהו באר שבע, אבל קל עשה לו את זה. ימיר בל מאבד את הכדור, ורגס לאסטרנקו. מרפות לאבד שתי הקבוצות בפתיחת המשחק הזה. חמישה עיבודים משותפים, יש לי שתי הקבוצות בפחות משלוש דקות. בל מחטיא, זיס. נוגע בתקרה. האלמנטים של רמי אדר, למרות שלי בדיוטיס, תודה, מנסה אולי קצת להחדים, אולי ללכת טיפה יותר פנים, אבל האלמנטים של רמי אדר עדיין נשארים בקבוצה הזאת. זריקות לא מעטות מהשלוש, הקבוצה מספר 2 בזריקות מהשלוש בליגה אחרי הפועל ירושלים, וללכת חזק לריבאונד התקפה. כשאתה עולה חזק לריבאונד התקפה, אתה מתחיל את ההגנה למעשה משם, את הלחץ. קבוצת ריבאונד ההתקפה הכי טובה בליגה בפער, הפועל באר שבע. אלן, השנייה שלו, אבל יש לו את התיקון עם יד שמאל, נקודות ראשונות לקדימה.
סגל הוא יוצא גבוה, עוד איבוד כדור באר שבע יהיה עכשיו. זיס עובר על ג'יימס, זה יופי שעשרה שלה. שש פוניק, שבע נקודות העונה לזיס. ירידה קטנה לעומת העונה הקודמת. סגל. הציל גורדון שם את הפועל באר שבע מאוד איבוד כדור. שלושה כאלו כבר יש לה. מבט לעבר הספסל של הפועל חיפה, עמית שמחון עדיין מקבל טיפול ברגלו השמאלית. זיס מחוץ לקשת, ועמית זיס חמש רצופות. שבע אחד הדברים, קודם כל גם עמית זיס וגם לרמי אדר הרבה קרדיט במה שזה מראה. העובדה שהוא קיבל כל כך הרבה קרדיט, אתה יודע, משחקים שזיס היה מחטיא אחד משמונה מהשלוש, ואתה יודע, הרבה מאמנים היו אומרים, אתה לא זורק יותר. כל כך הרבה ביטחון, מקבל פה 25 דקות למשחק. זיס עכשיו מחזיר לבל לדמפס בצד החלש. אלן עם עבודת הגנה טובה, באר שבע בסוף שעון. ברדון חייב לזרוק. הגנה טובה בחוץ לפול חיפה. סקוטי ג'יימס הלך לעזור, בגלל זה זיס צריך לחגוג. חיפה לא מנצלת את זה תקפית. ורגס אחורי אגב לנסטרנקו, שהורס פה לחברו אסיסט יפה. בספק צועד, אכן צועד, גם המגבלה זיהה את זה. עכשיו יעלה ויבוא ג'יימס דיקי, המצטרף הטרי ביותר. והשלושה של זיס, אין לו קשת גבוהה בזריקה. כן. אבל כשזה נכנס, זה נכנס, לא משנה איך. ורגס. ההתקפה של הפועל חיפה, שבינתיים לא עובדת מי יודע מה. קשה בלי עמית שמחון. עמית שמחון בדרך כלל פותח משחקים נהדר, פותח את כל העסק בשביל כולם. אז הנה הפיק אנד רול בין ורגס לדיקי. רעיון היה טוב. ולמעלה תמסור, למה לפנים שלו? זה ג'יימס דיקי, שני משחקים בהפועל חיפה, שני ניצחונות גם שרשמה הקבוצה הזו. הגיע לכאן מגטינגן הגרמנית, בחור בין 25, 27 סנטימטרים גובהו. מאוד אתלט, באמת שם מאוד מעניין בינו לבין דרק פרדון. זיס לעוד אחת, ועמית זיס עם 8 נקודות מתוך ה-11 של הפועל באר שבע, פתיחת משחק מושלמת. בעמדה 4, הקזר לא היום. אז אלעד חסין יכניס את ריימן במקומו של סקוטי ג'יימס. אחת ההפתעות של השנה, וויל ריימן. ורגס חצי מרחק. פועל חיפה מאוד מתקשה התקפית. עכשיו תהיה לה הזדמנות נוספת, אחרי כדור חוזר להתקפית. יהיה את הכדור לפינה, ורגס לא... ורגס לא מקשיב. עבירה על דיקי במאבק על כדור חוזר. חילוף ראשון גם של איבדיוטיס, רמזרוי במקומו של קולי דמפס, שחלט של סקוטי ג'יימס. מוחלף בוויל ריימן, דיקי מחטיא. האחוזים של הפועל חיפה עד עכשיו מהשדה קטסטרופה. אין גם עכשיו, 2-13 מכל הטווחים, זה 15%. סגל, זיס, עוד אחת. יואו! איזה פגל יש לו עבירה! איזו פתיחת משחק של עמית זיס, 3-3 מחוץ לקשת, ואחרי שהפסק הזמן הזה יסתיים, תהיה לו עוד צריקת בונוס. שמע, איזו פתיחת משחק של זיס.
11 נקודות, הוא כבר כמעט כפול מהממוצע העונתי שלו, ואנחנו כמה זמן משחקים? 6 דקות וחצי, פחות. בעמדה מספר 4, זה נתן לו היום הרבה יותר אוויר מהשומר שלו שהלך לעזור בהתחלה סקוטי ג'יימס, והפועל חיפה ניסתה לעשות גם חילופים, כי אפשר להחליף עליו. אבל אתה רואה את הביטחון שיש לו, זה רק השנה לא מה... הוא 26% השנה בסך הכל מהשלוש, אבל תראה פה את המצב, קודם כל השלושה הראשונה זה של קודי דמפס. ואחר כך התחילה ההצגה של עמית. ואחרי זה התחילה ההצגה של עמית, זיס קודם כל זה התחיל בסל של 2, כאן הוא מקבל הרבה זמן לחשוב כדי לקלוע את השלושה הזאת. פה שוב הוא עולה, סקוטי ג'יימס מאחר ומקבל את השלושה בפרצוף. עוד פעם, ההגנה של הפועל חיפה מתכווצת, והשלשה הזאת בפנים של קדים אלן. חבר'ה אלה בוודאי לא רוצים לראות מהתיחת המשחק של זיז. כל השלשות כמעט מאותו בלטה. אני אגיד לך משהו פה מעניין, ואנחנו אולי נדבר על זה, נחשב על זה בהמשך. יותר מדי שקט לי, שקט לי פה יותר מדי. שמע, שנה שעברה היה פה גם, אתה יודע, אחרי הקורונה, תוך כדי, היה פה 2000, שהיה פה אחרה ותורפת. אני שומע סכסוכים, תשמע, שעה כזאת, שעה נוחה, שבע, אתה יכול להביא הרבה מחלקת נוער, יש את הפועל חיפה אוהדים. אמת. יש פה את הגרעין שיושב שם למעלה ועושה קצת רעש, אבל זה לא מספיק. יש פה כמה מאות, זה כן, מיקי חצי מרחק, גם מפסק הזמן הפועל חיפה. יש ללא נקודות. הסמון של עמית סימפון, אתה רואה כמה הוא קריטי לקבוצה הזאת. פרדו. זה נראה בסווריק. אני חושב שסתפון צריך לתת, אולי סכים סרטון טיפה גם על ספנסר וייס. הנה דיקי מהגסיבי. עכשיו דיקי כבר טס את המגרש, יקבל את זה מוורגס, אין עבירה, אבל הגדור ככה בדחל לכזו. נוזל, נוזל. נכנס פנימה. אבל גם זה נחשב. זה על שמו של סוכן השחקנים. נוזיל. זיל את הכדור. זיל את הכדור. סגל, עמית זיס. עכשיו ניסה למסור לפרדון. ויש יתרון מספרי עכשיו. למה אתה מוסר? למה אתה מוסר, אדון ורגס? למה אתה מוסר? הטעות היא שלך. השחקן לא מגיע אליך. ודורי ורגס זה פתיחה קטסטרופלית. עכשיו היה צריך... זה סל ומתפרסת. פה היה מהיר קצת את העסק. עיבוד כדור רביעי להפועל חיפה, לבאר שבע כבר יש 6, בכל זאת ביתרון 9. אורנסקי נכנס עכשיו לדקות ראשונות במקומו של זיס. גם טמפס חוזר בין טמפס, מטר וחצי מחוץ לקשת, זה קצר ולידיים של אורנסקי, אולי עמיך בל. באר שבע רוצים שזה יהיה עמית שיקח את הזריקה הזו. בכל אופן הגיבור הזה יישאר אדום, ורק מגיע. האלמנטים של הריבות התקפה. העבירה הייתה לחובתו של ריימן. זה עמית סמכון. לראות שעדיין כואב לו דמס מהפינה. יש פה כמה הזדמנויות הפועל באר שבע. להגדיל פה לצאת את הפער, בזמן שהתקפה של הפועל חיפה לא ממש עובדת, גם עכשיו אלן תקוע. ודיקי, איך אתה לא מסיים? אין לו את הסיומת, אולי עכשיו, אבל יש עבירה. יש עבירה, שהיא גם זריקות צד שני. אופק אביטל, יעלה לדקות ראשונות, זהו יחליף את ורגס. לעמוד על הקו לפרדון, שני בליגה כולה במדד היעילות דרך פרדון. נותנים אותו רק לטינו בסואן, אמנם בשלב מאוד מוקדם של העונה, אבל אפשר להגיד שהפועל באר שבע הצליחה מאוד חרף הקבע הכי לסורק. העונשין הכי גרוע בליגה, 46%, אבל הולך לו מעט לקו.
בכלל הפועל באר שבע היא קבוצת עונשים לא טובה, מקום אחרון בליגה, אחת משתיים לפרדון, נקודה ראשונה שלו. עיבוד כדור עכשיו של וייס. לא בטוח בכלל. קרמו לפנים של אלעד חסיד, שבטוח שהשריקה צריכה להיות הפוכה. כן, כי בלחץ הם נגעו בכדור והעיפו אותו החוצה. אתה אומנם חזית שיהיו פה הרבה עבירות, אבל בינתיים יש פה הרבה יותר עיבודים מעבירות. 11 עיבודים משותפים בפחות מ-9 דקות. כי באר שבע צריכה להחתיק פה את קצב המשחק, למעשה של הרבה יותר עיבודים, שבחופה לא מעט עיבודים. הנה עוד עיבוד, ביקשת. אני לא ביקשתי, אני רק ציינתי עובדה. פה הוא החזיר, רון יחלק. בינתיים בבאר שבע גם אתה רואה מה עושה שופט חכם? לא הופך פה את השריקה של השופט, בעניים. לבצד השני, איכשהו מחזיך את הכדור. מקפיד. מה קוראים אותו פנקסנות? זה מוקדם מדי. כיזוז, כיזוז. אוקיי, זה מילה יותר יפה. אלן, כמעט מסבך אותו. קדים אלן חייב לקחת על עצמו יותר את המשחק. דיקי, הוא זה שעושה. דיקי. 4 נקודות. נקודת אור בודדת בינתיים בהפועל חיפה הערב, בערב התקפי לפחות עד עכשיו, רע מאוד. דמפס, גובייס, וורי, שבת רחוק מאוד מהסל, שבת הולך פנימה, מחטיא גם את כדור ההמשך, הוא מחטיא. אייזנארט לוקח את זה, ווריק מחוץ לקשת, ומישהו צריך לקלוע בסופו של דבר, וזה את רביס ווריק עם נקודות ראשונות שלו, שלשה חמישית ברבע הזה להפועל באר שבע. כבר באר שבע עם נשאר ריבאונדים בהתקפה, באר שבע עליהם פופה הוא לתת נסו אותו. ורגס חוזר, למדין שהפועל באר שבע קלעה 19 נקודות, 15 מהן הגיעו מחוץ לקשת. לא יקרה. 3 שניות ו-3 עשיריות להתקפה של הפועל חיפה. וייס נעשה את החדירה, וייס אין לו את הסיומת, ורבע ראשון במעמד צד אחד מגיע לסיומו. הפועל באר שבע 19, הפועל חיפה 8. כמה סיפורים מרכזיים יש לרבע הזה, אבל בראש ובראשונה עמית זיס עם 12 נקודות, כולל 3 לשות, 4 מ-4 מהשדה, נוצץ פה מעל כולם. כן, לעומת עמית שמחון שפצוע ו... יוצר בעיה קשה מאוד להפועל חיפה. בלעדיו אין מי שייצר נקודות, מי שיקלע במעבר. גרגורי ורגס חזר היום לסורו. את האחוזים מהשדה, אלי. בעיקר אני רוצה להתעכב על האחוזים של הפועל חיפה. 4-18. בדרך כלל, היום בדקתי לך, מנעים, בדרך כלל באר שבע היא הקבוצה שזורקת יותר זריקות, לפעמים במשמעותי מהיריבות שלה, ובעיקר שלשות. היום הפועל חיפה זורקת יותר, אבל התהפכו היוצרות, באר שבע עם אחוזי קליעה טובים. רגל, דמפס, ווריק, אורנסבי ואייזנהארט. באר שבע, אומנם אין לה את הישראלי המוביל, אבל היא קבוצה מאוד ארוכה. אני בלד אותו שתה את המלפון החמוס. היום אני לא יודע אם הביאו לו את המלפון במלח או החמוס. ברגע שהוא משתה, הוא יחקור, יכול להיות שהיום הוא יהיה יותר טוב. שתי נקודות נמצאת לכאן, אלן עד כה. עכשיו זה קודם, זוהב את המטרינג'ים האלה. הפעם נוספת, הוא חוזר התקפי. עבירה של ריימן, וכן זה אכן ריימן, זאת תהיה עבירה שנייה שלו. הפועל חיפה בהרכב מאוד מאוד נמוך, אם לא תהיה פה עזרה של כולם, אז השליטה בריבון של הפועל באר שבע, תחושב באר שבע כבר עם 5 כדורים חוזרים בהתקפה. היא לקחה יותר כדורים חוזרים בהתקפה מאשר בהגנה, הפועל באר שבע. דמפס שוב מחצי מרחק, לוקסוס גדול מדי לתת לו 2 כאלה באותו פוזיישן.
חיפה עכשיו רצה עם דיקי, מקפיץ את אורסבי. הרעיון טוב מאוד. יופי של סל. אתה לא יכול לעשות סל בהתקפה מסודרת, וקשה לך. צד אחד זה לבלגן את המשחק, הבא שאם תבלגן את המשחק זה רק זה טוב לבאר שבע, אבל הנה כדור לאור כל המגרש, דיקי רץ באמצע, עושה את ההטייה וקולע. פרדון חוזר והחידה ברוכה, מנאי. איזה מאמן בליגה אימן את פרדון ואיפה? משחק ברג'ו אמיליה, לא? וואה, הנה זה... כבר פתרת, זה... חצי מהחידה, אבל יש לו זמן. בוסקליה. יפה. הוא לא שיחק עם מקל, אבל נכון? שיחק בעונה של מקל. רק שהצופים לא יחשבו, לא התכוננתי לזה. לא הגעתי בכלל. חלפתי לחיפה. מהלך של שלוש משלים פה דיקי, יש לו שבע נקודות. לכל יתר החברים שלו יש ארבע ביחד. פרדון, עם דמפס. בשמאל דמפס מחטיא, אבל בידיים של פרדון באר שבע ממשיכה לחגוג תחת לסל של הפועל חיפה. הורסבי לא בכיוון. מה יהיה עם הריבה? חוסר ריכוז של שחקני חיפה. וגם, תשמע, שחקן ריבה זה מקצוע. כדור שנזרק מצד אחד, אמר בזמנו קווין מגיע מגדולי הריבאונדרים אי פעם באירופה. כדור שנזרק מצד אחד, רוב הסיכויים שהוא יקפוץ בצד שני. אתה רואה שבכל פעם גם לא סוגרים לריבאונד, גם אין את הפלייסינג, לא יודעים איפה הכדור באמת ייפול. הורסבי עכשיו מקבל על הגב את אופק אביטל, פרגס מגיע להפריע לו. ווריק, קצ'ן שוט, חפס ווריק, הוא עושה את זה כל כך טוב, וגם הוא עם שתי שלשות. הפועל באר שבע ממשיכה להכתיב כאן את העניינים, את מהלך העניינים, יש לה כבר שש שלשות ב-11 ניסיונות. זה נהדר, מבחינתה, 55% מחוץ לקשת. איפה הבעיה של הפועל חיפה יותר גדולה כאלה? התקפית או הגנתית? יש לה בעיה קשה מאוד בריבה, אני יודע, זה היה ברור, אבל... תשמע, אתה יכול לדבר על בעיה, אבל אין מה לעשות אם השחקנים לא יעבדו נכון. חיפה בינתיים מתקדמת איך שהוא מסלים של שתיים. גם זו דרך להשיג נקודות? גם זו דרך, זה גם משהו, לא צריך, אתה יודע, התחיל להשתולל מהשלוש. אפרופו להשתולל מהשלוש, זו בדיוק הייתה הדוגמה, והנה ריבאונד הגנה. לא, הייתה זריקה טובה של איזה. הופה, פה. האם הוא שם לו רגל, או שהוא החליק על המדבקה? לי זה היה נראה כאילו הוא החליק. פאול טכני נגד הספסל של הפועל חיפה. וזה נראה רע מבחינתו של ריימן, כי הוא נפל מדריכה לא נכונה. עמית בלק טוען, מדבקה. ראה את זה בבירור הוא טוען. כי הנתיב של ריימן לסל היה פנוי, הוא גם שרק פה עבירה נגד הספסל, אבל כרגע זה פחות משמעותי, פחות רלוונטי. בואו נקווה שבאמת ריימן יהיה בסדר, אם כי אני רואה שהוא מיישר את הרגל, אז זו בשורה טובה. כן, מה, שני פצועים, גם בלי ריימן, גם בלי סמכון במשחק הזה. מדדה עכשיו כדי לקבל טיפול ריימן, אבל עצם זה שהוא על הרגליים ובסדר, כי ראינו פה מסביבנו כמה תגובות של פרצופים מאוד מאוד מודאגים, זה היה נראה לא טוב ברגע הראשון. נכון. ועכשיו מה קורה? לכן הטכנית נגד הספסל עוד עומדת בעינה. ועלי המעלה, טוענים לבול חיפה שזה היה הורסבי, שם לו רגל אבל הוא באמת נראה כאילו הוא החליק. זיס חוזר וזיס לפחות הערב, שים לב לשורה, אחת מאחת מהקו, שתיים שתיים מהקו סליחה, שלוש משלוש. לשלוש, אחת מאחת לשתיים, 100% כל טווח, פלוס 12 להפועל באר שבע, נמצאת כאן בשליטה מוחלטת. נזכיר גם שמחון בחוץ, נפצע בתחילת המשחק, גם וויל ריימן כרגע, והולכת הפועל חיפה ומתקצרת לה. בל חצי מרחק, גם הוא פוגע. שלוקח אלעד חסין לנסות לשנות משהו בכיוון של המשחק הזה.
זה גם שני ישראלים, אתה במצבת את הישראלים, אתה מאוד מאוד מצומצם מבחינת הפועל חיפה. הבעיה שלה שהזרים כרגע לא נותנים כלום, ורגס ללא נקודה, קדים אלן עם 2, דיקי היחידי עם 7, גם סקוטי ג'יימס עם 0, ו... המצב של הפועל חיפה נראה רע מאוד. יוחד, אם מסתכלים על התוצאה, 27 לבאר שבע, רק 13 להפועל חיפה, קולת 13 נקודות ב-12 דקות, זה מעט מדי. נכון, גרגורי ורגס אומנם שלושה אסיסטים, אבל עדיין אתה לא מרגיש את, את ההשפעה שלו ואת השליטה שלו בכל מהלכים, כמו שאנחנו זוכרים אותו מהקדנציה hey, שלו כאן בירוק. גרגורי ורגס הוא לא סקורר, מפעיל את האחרים, מופק את המשחק, הגנה שלו, אבל... מה, גם קבלת ההחלטות שלו היום רע מאוד. בוא נראה עוד פעם את המהלך עם רימן. בוא נראה. הנה זה שוב. החליק. הוא אכן החליק, החליק. זה באמת נראה לא טוב. אני לא יודע אם נתסג עליו, אבל אתה יודע, זז טיפה, אבל... לא יודע מה יש שם המגע, לא יודע מהפאול. אלעד חסין, אם ינצח הערב, יחגוג את ניצחונו ה-50 כמאמן בליגה הבכירה, אם כי כרגע הסצנריו הזה נראה די רחוק. פנסר וייס נגד הקבוצה שבה הוא פרח. פועל באר שבע, בינתיים וייס לא מגיע... 0 נקודות עד כה לווייס, לכן פרח בבאר שבע, פרץ באשדוד, בכלל התחיל בגלבוע, אפרופו פריחה, זיס, השלשה הזו מחתים, הפתעה הראשונה שלו הערב, כל הטווחים, ורגס. הוא לא זורק. נמצא על קו העונשין, הוא מעדיף למסור לאופק אביטל, בועל חיפה מחפש את השלשה הראשונה, ומה קורה עם הערב הזה? גם אמיר בל. עכשיו נראה סובל. לא ראיתי מישהו פוגע בו, גם הוא על הרגליים. מה יהיה היום? זה וויל ריימן, הוא כבר על האופניים, קדימה אני אחזור עכשיו במקומו של וייס. התקפה באר שבע היא חלשה עם סגל, יחד איתו דמפס, ווריק, זיס וברדו. זיס חזרה לסגל, שוב זיס, ברדו. יפה. ברגס מתערב, סוף שעון לבאר שבע, ברדו מסתיקה מאוד קשה, מחטיא אותה. יפה, עם הגנה טובה על ברדו, לפחות ב... הבעיה שהיא לא, לא מגיעה מהר למצב כליאה. הנה קדימה עליהם. הוא לוקח את זה מבחוץ, הפועל חיפה. 0-5. שיחה להחתיא 0-5. מחוץ לקשת. ובצד השני קולים כבר 6 לשעות. זה משמעותי, וזו אחת הסיבות לפער הגדול הזה. עבירה עכשיו של ורגס. זה היה יפה, תמיס מיץ' תמיד זיס, וברגס מה שנקרא מקריב עבירה טובה. גבוה, הוא נמוך בראש נפח. הפועל חיפה לא צריכה, אתה יודע, היא רוצה לקזז כאילו את כל ההפרש בשתיים, זה לא הולך. היא צריכה עכשיו, אתה יודע, להקציב לה עד סוף המחצית, עד סוף הרבע השני, לנסות, אתה יודע, להגיע מפער חד ספרתי, אתה יודע מה, גם 10 הפרש בקצב הזה, זה עוד יהיה טוב, כי בינתיים לא מוגש 17. בקצב הזה חד ספרתי לא יהיה בו. כן, אבל אפשר, אתה יודע, אבל לחזור רק משלשות שהקבוצה לא פוגעת. ורגס, אין לו נקודות. פועל חיפה פשוט נראית עובדת עצות. דמפס, אין צעדים. טכניקה, כל כך מנותש קודי דמפס. וזה כבר 32-13, 7 נקודות לדמפס, 19 הפרש. תוצאת הרבע הזה, 13-5 להפועל באר שבע. אלן.
להוציא את העבירה הזו מווריק. הכל צפוף, הכל קשה מאוד להפועל חיפה, אבל אתה יודע מה, אם זה מה שיחזיר קדימה למשחק. וייס יחזור עכשיו מקומו של אופק אביגל. אילת חסיד מחפש את ההרכב הנכון, או את ההרכב נגיד אופטימלי בהינתן כל הפצועים שלו ובהינתן הערב הלא טוב שיש לכל השחקנים. ראשונה שאלה לנו הולכת פנימה, קדימה עליהן. מטר 85 סנטימטרים. בין 28 עליהן. נבחר במקום ה-53 בדראפט 2017. שיחק מאז גם ב-NBA, בניקס, בבוסטון. תשע נקודות בניקס, אבל לא יציב. קצת משחק גדול נגד הפועל חולון. דאמס לברטון, שמטביע את זה עם כל הלב. ולראשונה הערב, ההפרש מחליף קידומת. עומד על 20. שקט כאן ברוממה. אתה לא רואה מישהו שבאפול חיפה. התוקף של מסטרנקו. לא רוצה להגיד ייאוש, כי אתה יודע, כבר ראינו דברים מעולם, אבל משהו בווייבים פה של אפול חיפה, עם המופלות ועם העובדה שכלום לא הולך להם, לא התקפי, לא הגנתי, מרגיש פה לא בנוח מבחינת. שאלה גם לבאר שבע, אגב, שבעה עיבודים. אבל בכל יתר המדדים, יתרון מובהק לבאר שבע, במיוחד במדד החשוב ביותר, שהוא התוצאה. סיס ואמיתיס, וערב אדיר, יש לו כבר 16 נקודות. 4-5 מחוץ לקשת, באר שבע עם שלשה שמינית, והפער צומח לו ל-23. משהו צריך קרדינלי לקרות בו מבחינת הפועל חיפה. ג'יימס מחדיר את הסלאפ הזה. היא מצופפת את ההגנה. היא לא לוחצת בטירוף. היא לא, אתה יודע, כמו שהייתה עושה במירה מידר. אבל היום ההגנה היא נכונה. נגד האין קליעה של הפועל חיפה. ורגס קוסט טו קוסט. אז הנה נקודות ראשונות של גרגורי ורגס. ומבחינתו של איבדיוטיס, זה הגיעו לקחת פסק זמן. התרשמותך בינתיים מהבחור הקפריסאי הזה שמגיע לכאן? שמע, איבד 6 שנים בקרפנוס, עשה דברים יפים מבחינתו בכדור, עושה לקפריסאי. אני חושב ש... אתה יודע, כדורסל הישראלי מביאים זרים לפה, צריכים להיות, אתה יודע, זרים קצת, מה שנקרא, יותר מוכחים. אבל באר שבע משחקת יופי של כדורסל, אני בכלל חושב שהעונה שלהם הייתה עונה טובה, הבעיה שהם קצת התפרקו ברבעים האחרונים, זה בנציונה, גם ביד אליהו הם שיחקו נהדר, עד שהם נפלו מהרגליים, אבל היום משחקים פשוט נהדר, הנה השורט רול הזה של דרק פארדון, הולך, חוזר, קולע, והערב המדהים שלהם מהשלוש, כמה אנחנו? 8-15. דיברנו על זה שהוא... כמה שזה חשוב מבחינת באר שבע פותח קליעה מבחוץ, זה גם פותח לפארדון את האפשרות לקלוע. אמיציס עם 5-16 נקודות. נגיד שבקיץ אמיציס לא היה לו חוזה לעונה הזאת, ואפילו היה איזשהו דיבור בין אמיציס לבין הפועל חיפה. בסופו של דבר מחליט אמיציס להישאר בבאר שבע, יכול להיות שהיום הפועל חיפה מצטערת ולא בצד שלה. חוזרים מפסק הזמן. כדורי אדום. סגל, זיס, דמפס, הונסבי ופרדון. בצד השני חוזר דיקי יחד עם ג'יימס וייס אלן וורקס. דמפס נאבד את הכדור הזה. וורקס, וייס למטה הולך לאיבוד בהתקפה הזו. גם וייס בלי ביטחון, גם וורקס עם משהו לא
ברור שהוא יוצא עכשיו. שלושה ועבירה, ונגיד ברכות להפועל חיפה על שלושה ראשונה. עושים הגנה טובה, אבל עשו גם את מה שהם עושים עם נסטרנקו, את איקנרול מצד אחד, ואז הם חוזרים לאותו מקום, ואז באיזשהו מקום המגן לא נתקע בפעם הראשונה, הוא נתקע בפעם השנייה. אלן ילך לנסות להשלים מהלך של 4 נקודות. כל חיפה מגיע ל-20. סגל נעזר בפרדון. איזה יופי, הכדור זז בהתקפה של באר שבע, ובל שם את זה בפנים. זו שלושה שעות זה של באר שבע, 9, אתה אמרת שהיא קולן 12 בניצחונות. צריכה 10 והיא מנצחת. וייס מחטיא. וואו, שלושות שהוא היה קולע בעיניים עצומות, 10 וייס. וויל ריימן יחזור בקרוב. בל בינתיים. הצעה עגולה, 47, 20, הפועל חיפה, אורנסבי, סקוטי ג'יימס. מפית בו מלווה אותו במבטו, למזלו, אין נקודות. דיקי. אלן. חצי מרחק אלן. ילך לקו העונשין. בהרכב הזה לצד וייס, ריימן, סקוטי ג'יימס ודיקי. הזדמנות לבאר שבע קצת יותר ללחוץ. הנה עמית שמחון, הוא חזר לספסל, הוא ירד לחדר ההלבשה קודם כדי לקבל טיפול. אנחנו נברר במחצית האם הוא יוכל לחזור לשחק, כי אם לא, אנחנו רואים עד כמה קשה לה להפועל חיפה בלעדיו, למלך הסלים הישראלי שלה. ולאמיר בן כואב, מצד שני גם הפועל חיפה צריכה להתחיל ללחוץ. סגל, אין את מי חוסם אותו. איזה מסירה, יומה. אז הראש של קדימה לדיקי גם מספיק מהיר, גם מספיק ארוך ומספיק קואורדינטיבי כדי להשתלט על הכדור הזה ולעשות שתי נקודות. אוי, איזה מסירה. על כולה קיבל סל, עכשיו 2-3 לא טובות, עכשיו צריך לקחת את הטיימה. אלן, עם אלן, מגיע לדו ספרתי עם 11, והפועל חיפה חותכת גור של 20 ל-14, וזה הקיבו מבחינתו של ליבדיוטיס לקחת פסק זמן שני ברבע הזה, כי מאז הפסק הזמן הקודם שנלקח ב 37-16, התוצאה היא 10-3. היינו בפלוס 23 איפה שסי, נכון? 37-14. אז זה מתחיל מקדימה אלן שלקח את הפאול מבוריק, וההגנה עכשיו הרבה יותר טובה, לחץ על המסירה, המסירה הזאת איכשהו הצליח להשתלט על ידי קי, ופיק אנד רול הזה, פרדון, לא יוצא גבוה, ו... אם אלן הולך אולי כנראה לצד שהוא הרבה יותר טוב, לצד ימין, זה מה שיכול להיות שחסין צריך לעשות, לעזוב את גרגורי ורגס, לתת לקדים אלן את הכדור. אז השלשה של קדים אלן קודם הייתה השלשה הראשונה. 7 כדורים נזרקו מהטווח הזה מבחינתה של הפועל חיפה, רק כדור אחד נכנס, הפועל באר שבע בספירה אחרת בכל הנוגע לקליעה מחוץ לקשת. זו גם הסיבה לפער המאוד משמעותי שהיא פתחה כאן בעצם מהרגע הראשון.
אלעד חסין חוזר עם אותה חמישייה, חמישייה גבוהה, עם אלן בעמדה מספר 1, וייס בשתיים, ריימן וג'יימס ב3-4, וטיקי ב5, בצד השני, שלושה מוליכי כדור, והפועל באר שבע, גם סגל, גם בל, גם דמפס, עם זיס ופאר. את הסגל מוציא אותו, את הסגל מוביל את הישראלים בנושא אסיסטים בליגה, עושה יותר מחמישה אסיסטים למשחק יש לו. הנה כבר של הפועל חיפה, הסקוצ'ינג דיפנס הזה מחליפים על כל דבר, בסוף את הסגל עם בכלל לא טובה וזה גם זריקות עכשיו באופן בודי דאפס. עבירה חמישית שקדימה אלן סוחף. בהינתן העובדה שבאר שבע יצאה 9 עבירות, הנתון הסטטיסטי הזה הוא בהחלט מעניין. נלך עכשיו אל הקו, הערב מהטווח הזה אלן 4-5. אז הפועל חיפה אולי מצאה את הבן אדם שאמור להחזיר אותה למשחק, וזה קדימה אלן. בטח ובטח בהיעדרו של שמחון, ובטח ובטח של גרגורי ורגס נוכח נפקד לא בסיאור. הוא פה מוציא עבירה מזיס במחצית פנומנלי. וואו, שיא הקריירה שלו עומד על 27 נקודות, כרגע הוא על 16. הוא יכול לעבור, שיא עונתי שלו עד הערב עמד על 15. שנה שעברה אם אני לא טועה, זה היה שנה שעברה, נכון? מי זה היה? בערב קליעה נגד ראשון לציון, זה היה גם כן היה בערב קליעה משובח שלו בבית? של המחצית הראשונה זה אלן. עכשיו באר שבע מציבה את השומר הטוב ביותר של אלן, זה ווריק. עדיין כבר חילוף סגל עליו. אלן ברבע שני. מה הוא עשה בטיימות אבל ליבדיוטי? מה עושים בפיק אנד רול על קדימה אלן? פארדון לא יוצא, מקבל עוד אחד, עוד אחד, ואז הוא לבד. קדימה אלן עם 14 נקודות, רק ברבע השני. היו לו 2 בסיום הרבע הראשון. יש לו בסך הכל 16. ריימן שולח יעד והפועל חיפה משום מקום חוזר את העניינים כאן. דיברנו על המטרה של הפועל חיפה לרדת לחד ספרתי במחצית, ומי ימין שבמינוס 23 זה יקרה. בוא נראה אם היא אכן עושה את זה. יעשו פה איזשהו תרגיל עבור אלן, מנסה להוציא את העבירה וסוחט אותה. קדים אלן במו ידיו מחזיר את הקבוצה שלו למשחק, ועכשיו יש לו אפשרות לא השלוש פעמים יקרה בעונשי. וואו, איזה רבע של קדימה אלן יכול להגיע ל-17 נקודות ברבע הזה רק. דווקא עונה מהעונשין הוא לא מפריק, לפעמים זה מ-68% עונתי יש לו. יהיו לו עוד 2, פחות מ-5 שניות יישארו להפועל באר שבע.
לכדור האחרון שלה. ורגס יחליף את אלן, אם אלן יקלע את הזריקה השלישית. אז הנה אחת ספרתי. היה כבר 37-14 לבאר שבע, ואז קדימה עליהן, אבל גם אני חושב שליבדיוטיס, אני חושב שהעובדה שהוא הוריד את אלמנט הלחץ כמעט במשחק של באר שבע, שיש פה הרכבים שברגס היה בחוץ ורק קדימה עליהן שיחק כאן, הוא נלחוץ ולהוציא את הכדור מהידיים שלו, אז הוא נתן את האופציה לפועל חיפה לחזור. רבע שלישי יוצא לדרך, הפועל חיפה בלבן, באר שבע באדום, ריימן עם ג'יימס, אלן, נסטרנקו וברגס, בחמישייה החיפאית, ג'יימס בגולות ראשונות, בצד השני, אמיר בל, קודי דמפס, אלי סורץ, עמית זיס ודרק פרדון. ברגע שקדימה אלן קולע, אז יש טיפה קצת יותר ריווח, אפשר לשחק פוסט-אפ על היתרון בעמדה 4 של סקוטי ג'יימס על עמית סימחון, על עמית זיס, שלא ראינו את זה בהתחלה. דמפס. חצי מרחק דמפס, אין לו נקודות, ורגס לוקח את הכדור החוזר כתגמול על העבודה הגנתית הטובה שהוא עשה, נסטרנקו, אלן, ווריק מגיע אליו, ורגס. נעזר בחסימה של נסטרנקו, מנסה מחוץ לאחר. ויש לנו פה משחק כדורסל חדש לגמרי. הנזרה נפתחה. משחק שבו פוזיישן אחד מפריד בין שתי הקבוצות, 41-38 להפועל באר שבע. 24-4 הלו זיס, גם זיס לא שם סוף לריצה הזו של הפועל חיפה. ורגס הכדור חוזר, אלן רץ, ריימן יכול להשוות. וואו, איזה משחק מסוגע אנחנו מקבלים כאן, והדבר הכי טוב זה שבקושי הם החצי ממנו, ועכשיו אם אני עוד נסוקח את זה, זה ללא עמית סימחון שיכול להיות שיש לו אולי איזה קרע קטן בשריר, אני לא יודע, אבל זה נראה ככה, אבל ריצה פשוט מטורפת. זה התחיל מקדימה אלן שלקח את המשחק עליו, ועכשיו הפועל חיפה יצא מהלחץ, שחקת כדורסל הרבה יותר משוחרר, רצה, היא מצליחה להגיע לנקודות קלות. אמרתי לך, משהו בבאר שבע. עכשיו הטיימאוט הזה, והנה שים לב לפרצוף המחר של קדימה אלן. היה עם שתי נקודות עד הדקה, 14, ו-16 נקודות שלו. התחיל מזה שהוא הצליח לשחות פאול, הלך לא מעט לקו. להתחיל לקחת דברים, להכריח, נכון, טיפה אולי קצת להכריח, אבל בסיטואציה הזאת שהפועל חיפה הייתה בה, רק הוא יכל כנראה להוציא את הקבוצה הזאת מהבור. כך נתון שאני נותן מהראש עכשיו. הפועל חיפה קלה בכל הרבע הראשון 8 נקודות. בדקה ו-36 שניות של הרבע השלישי היא קולטת אותן 8, והיא בריצת 8-0 מפתיחת המחצית השנייה. כאשר היא משחקת למעשה עם הרכב גבוה, עם ריימן בשלוש, בלי ספנסר וייס, עם שני הבולדוגים שלה, עם ורגס וקדים אלן, עם שלושה גבוהים. עכשיו בוא נראה איך יגיב ליבדיוטיס. זה נראה היה שהקבוצה שלו משייטת. בקרוז קונטרול, כן. בקרוז קונטרול. תיקח פה את המשחק הזה.
כי אתה ציינת את צמחון, לא יחזור היום עמית צמחון, אחרי שתי דקות וחצי בערך ירד לספסל, מאז לא חזר, פרדו. ורגס מבקש סליחה על העבירה שהייתה אחרי שנשחקה העבירה. 41-41, מי היה מאמין שהיה פה? 37-14. זו ריצת 27-4. מטורף. באמת מטורף איך השתנה כאן המומנטום. עכשיו התייעצות בין שלושת השופטים, בלק, מואלם וגורדון. העבירה בסופו של דבר נשרקת לחובתו של נסטרנקו. למה שתי זריקות שואלים הפועל חיפה למטה, אבל גורדון טוען שזה באקטיב שוטינג. לא כזאת בשורה לא ראית מבחינתה של הפועל חיפה שפרדון על הקו. כן, אבל שלוש עבירות לנסטרנקו, בעיה. שיכול להיות שמול דיקי יהיה לו קשה מבחינת לנסה את יתרון האתלטי. ארבע נקודות הערב, די רחוק מהממוצע העונתי שלו שעומד על יותר מ-17 לפרדון, אבל יתרון נקודה להפועל באר שבע. הפועל חיפה יכולה לחזור ליתרון להרבה מאוד דקות שבהן היא ראתה בעיקר את הגב של באר שבע. ריימן, נסטרנקו, קדים אלן, מהרצפה הוא זרק את הכדור, אפילו לא מספיק להשתלט עליו, ריימן עושה את זה! ואם יש סממן כל כך בולט למהפך במשחק הזה, זה שהפועל חיפה עולה ליתרון דרך ריבון התקפה. יפה. הרכב השלושה גבוהים, באר שבע לעומת זאת בסוג של סמול בול, עם זיז בארבע. דמפס. הנה היתרון אבל של באר שבע. קודי דמפס. ריימן עם הנקודות, קודי דמפס. הוא המקצוע שלו, זה לא שחקן כדורסל קודי דמפס, המקצוע שלו זה סקורי. חיפה צריכים להיזהר אבל עם הטענות על השיפוט, נכון שבשני המשחקים האחרונים הם קצת בשריקות, גם ההרחקה של חסים, אבל קיבלו היום פאול טכני אחד, הספסל. דמפס מגיע לדאבל פיגרס, יש לו 10. נסטר אנפו. חוק פול מהסל. פרקס. נסטר אנפו. אין לו נקודות, אבל עוד פעם ריבאונד התקפה. הפעם זה סקוטי ג'יימס. ושים לב, 8 ריבאונדים בהתקפה להפועל חיפה, 8 לבאר שבע. וגם השליטה של באר שבע מתחת לסלים כבר לא כזו אבסולוטית כפי שהיא הייתה בפתיחת המשחק. 23-20 אם אנחנו סוחמים את הכדורים החוזרים של שתי הקבוצות. דרון קל לבאר שבע. אחת הבעיות של באר שבע זה הפציעה של אמיר בל, גם קצת נקע את קרסולו, אבל די צולח אחרי שמשחק. וואו, קדים אלה אלן ואלן עכשיו רץ אל הדל, קדים אלן מביא את הפועל חיפה ל-47 מול 45 בלבד של באר שבע, ואלן עם 20 במשחק אדיר. ואם הפועל חיפה תנצח את המשחק הזה, יש לו דרך ארוכה מאוד לעשות בשביל זה, בטח כשקודי דמפס יצא בצד השני, אבל אם הפועל חיפה תנצח את המשחק הזה לקדים אלן, יהיו הכי הרבה. אני הבאתי בננה כי אנחנו יכולים להתכתב גם פה עם הערכה, אבל אתה יודע, יש עוד כל כך הרבה זמן. אלן, לפרגס. הנה, זה למה. גרגורי פרגס נכנס גם כן למשחק, ופתאום רומם המרגיש כמו אחד כל כך ביתי. גם הקהל פה נכנס לעניינים, אחרי שהיה פה מין רחש כזה לאורך חלקים רבים במחצית הראשונה. פרדון, הכדור חוזר בהתקפה. זיס. אינדמס. מקפיץ את אלן, אבל אלן נוחת. ומצליח גם לקחת את הכדור החוזר ולשחות עבירה ולהיות השחקן הכי טוב הערב על הפרקט כאן ברוממה, קדימה לה. 14.4 נקודות יש לו עונה למשחק. כן, אבל חוסר יציבות, עשה פה אחת מ-10 נגד גליל עליון,
בשבוע שעבר עושה מה? 2-12. אבל עדיין הפועל חיפה מנצחת בשני המשחקים האחרונים. ריימן עם שלוש עבירות יוצא ו... וייס נכנס. אגב, מאז שהפועל חיפה חזרה לליגה הראשונה, שזה קרה רק שנה שעברה, סיאן נצמור את הרצופים שלה הוא שלושה, ככה שהיא יכולה להשוות את סיאה בגלגולה הנוכחי כקבוצת ליגה ראשונה. ודיברנו על זה קצת לפני המשחק. רביעית, לא? אכן רביעית. ילד חסיד סופק את כפיו בייאוש. כאן ראשון הערב על הפרקט עם ארבע עבירות, אבל... נגיד שחצי הקוס המלאה, לפחות בכל הנוגע לזה, זה שהשחקן שעולה במקום אסטרנקו הוא לא פחות טוב ממנו, בטח הערב ג'נס דיקי היה נהדר בחצי הראשון עם 9 נקודות, הוא הולך לקבל לא 100 דקות בחצי הזה. עכשיו, נגן. ספנסר פרייס, עשה זריקות. חיפה מנסה להיות כמה שיותר אגרסיבית, לפרוץ חסימות, לשלוח מסר. לא, זריקות עכשיו, כפיר מועלם, שם לב שהפועל חיפה עובר דלימית. היה פה אי הבנה. מי יעז להרער על קביעה שלך? לא? מי יעז? ברדון אל קו העונשין, ונזכיר על מה שדיברנו עליו בתחילת המשחק, ונזכיר אותו גם עכשיו. המנצחת כאן הערב, צד. משמעותי מאוד לעבר השתתפות בקביע המדינה, שכידוע החל מהעונה רק 8 הראשונות בתום הסיבוב הראשון משתתפות במפעל. פרדון פעם נוספת עם 1-2. אני פעם על פרדון בחסימה מאשר שלושה של אורי קוזיס. ג'יימס וייס, גם עוצר כדרור ספנסר וייס, הוא מוסר לדיקי שמחתי. וייס מציל את זה, אבל הכדור לא נגע בטבעת, לכן הפועל חיפה בסוף שעון, וורגס עכשיו מוציא עבירה, ומי שריקה עבירה, וקודי דמפס, וזו רביעית גם של דמפס, וזה יותר משמעותי אפילו. גם ליבדיוטי שיחק פה קצת באש עם ההשערה של דמפס למרות שלוש עבירותיו, וגם הוא בדיוק כמו חסין משלם על זה מיידית. ריימן יחזור במקומו של ורגס לאחר הזריקות, מה שנקרא יחליף את הקולע לשוטר. ורגס, אתה אמרת שהוא נוכח נפקד, ובהחלט הוא היה נוכח נפקד. תשמע, נראה רע מאוד על המגרש במחצית הראשונה, אם לא המעבר של חסין לקדים אלן שרכז קורר, אני, אתה יודע, אנחנו לא יודעים איפה המשחק הזה נמצא כרגע. אבל... את השורה של ורגס, 10 נקודות, 6 ריבאונדים, 3 אסיסטים, מתחיל להזכיר במשהו את השורות הסטטיסטיות שלו מהימים היפים שלו במכבי חיפה. דו שבת, על רקע הפציעה של אמיר בל, כנראה יקבל פה לא מעט דקות, קדימה, אלן לוחץ עליו, עכשיו קו אחורי, ישראלי לחלוטין של באר שבע, סגל את שבת, ווריק ב3, גם הוא ישראלי, סוף שעון באר שבעי, סגל תקוע. פרדון הולך ימינה, אין לו נקודות. פרדון הערב, פרדון טוב, לא טוב. פרדון טוב, קודם כל לא מצליחים למצוא אותו פרדון טוב שהוא הולך על כתף ימין ומסיים עם יד שמאל עם רוח בצד השני, בצד הזה פחות טוב עדיין מהסכני הפנים הכי טובים שיש בליגה. אלן חוסר הבנה לבינו לבין דיקי, אבל אלן פעם שנייה ערב דיקי עם האליופ הזה קדימה, אלן אסיסט, חטיפה, דיקי עם הסיומת כמעט מנפץ פה את הטבעת, והפועל חיפה ביתרון C 54-48, תוצאת הרבע הזה אלי 21-7 לקבוצה של אלעד חסין. וייס שולח יד ארוכה ופתאום
נראה שהבאר שבעים, החיפאים ראשונים לכל כדור. את אלץ, את דיקי. מה, מדהים גם המלחמה שהפועל חיפה משקיעה בסירה של פרדות שלא יקבל כדור. אם זה דיקי ואחרי זה ריימנד. ואפרופו לשחק באש. המעבר הזה לשלושה גבוהים, תשמע, זה... זה כאילו הפוך על הפוך, באר שבע משחקת עם זיס ארבע, אתה משחק עם שלושה גבוהים למעשה. מורסבי, מורסבי לא בא לי לביטוי הערב, אפס נקודות, אבל דיברנו על לשחק באש, ועכשיו ליבדיוטיס מכניס את קודי דמפס עם ארבע עבירותיו. ודמפס מקבל את ורגס. בגלל זה חסין, מייר להכניס את ורגס. מחתי גרגורי את הכדור הזה, אבל דיקי משתתח. ויש כאן כדור ביניים, החץ אבל לכיוון של באר שבע. לכן למרות המלחמה היפה של דיקי, הכדור הזה יהיה אדום. אבל יהיה מעניין לראות את ההגנה של דמפס, ועד כמה הפועל חיפה תנסה לתקוף אותו. הנה דמפס. וואו. שם, מוצא את פרדו בסופו של דבר, כל הספסל פה של הפועל חיפה קפץ. הרביעי גם של דיקי. למי שריקה עבירה הזו? לדיקי, לא? אכן לדיקי. אכן לדיקי. ארבע עבירות, וואו, וואו. מתחילים להיקבר הגבוהים להפועל חיפה. לא, מה שהוא יעשה עכשיו חסין, בטח הוא יוציא דיקי. לא, הוא לא מוציא דיקי. פרדול ממשיך להחתיא אונשין, דיברנו עליו, כאן היה אונשין לא מי יודע מה, פחות מ-47% ממוצע עונתי, הערב הוא על 3-7, ודיקים 4 עבירות, גם נסטרנקו על הספסלים 4 עבירות, פרדון, שני הכדורים שלו קצרים, אבל דיקי, בסופו של דבר משתלט על זה, ורגס, יתרון מספרי להפועל חיפה עכשיו, ריימן משגר את זה, אין נקודות. עכשיו גם דיקי ירד, ופתאום ההרכב של הפועל חיפה הפך להיות נמוך בהרבה. מי שומר על פרדוס? ג'יימס. סקוטי ג'יימס לא יודע, אז עכשיו אומרים לו. עכשיו הוא התבשר. ג'יימס עם עבירה אחת. כמה אנחנו פרדון מהקו? 3-8. וואו. דיקר של פעם היה הופך משחקים עם קלי עונשין כאלה, אתה יודע. היית בפיגור, הולך, מרביץ להם מקסימום גג, 1-2. הרווח את הכדור. עכשיו ג'יימס שולח יד ארוכה, דמפס. וואו, ג'יימס חוסם, חיפה רצה. וייס, לריימן, וגם ריימן נחסם על ידי פרדון, שני מהלכי הגנה, איכותיים. זיס, הרבה זמן הוא לא ייצר נקודות, גם לא עכשיו. זה נופל לידיים של ורגס, איזה בלגן פה על הפרקט. ורגס מוציא את זה לאופק אביטל, וייס, לא זורם. מאבד את זה. וייס, הקבלת החלטות שלו, הוא יכול לקחת שלשה, הוא לא לוקח את השלשה. עבירה עכשיו על מורסבי, והוא ילך לזרוק, כמו שנוכחנו לדעת קודם, וגם השופטים נוכחו לדעת. בול חיפה מעבר לתחום ארבע עבירות הקבוצתיות. אבל הרבע הזה לגמרי בסימן חיפאי, תוצאתו 21-7. ראשונה של הורסבי בפנים, זמן שחסין נדרוך קטן לאלן. שתת החמוצים עכשיו בדקה הזאת. קדים, במלח או בחומץ? היה כבר, מלח נגמר. מחליף את ספנסר וייס, וייס הערב, 0 נקודות, 0 מ-6 מהשדה, ונזכיר פעם נוספת, עמית שמחון לא משחק, נפצע ממש בפתיחת המשחק, מאז הפועל חיפה בלעדיו. זה נראה בצד השני מעניים, שגם אמיר בל לא משחק. ג'יימס מרחוק, אין לו את זה, נופל לידיים של דמפס. ואם הפועל חיפה תצליח להוציא את דמפס בעבירה חמישית, אוי, אורן סבי, מה אתה עושה? ורגס, לאלן, תרשום.
לא. ג'יימס נלחם על הכדור החוזר, נופל על הראש של טראביס ווריק. דעתו של מועלם לא. חיפה מראה סימנים של באר שבע, אתה יודע. הלכת בטירוף לריבאונד, התקפה, הדיפלקשנים, הלחץ. מול באר שבע, תראה כבר כמה עיבודים. קבוצה שקופה הכי הרבה עיבודים על היריבות שלה, עם 15, קבוצה למשחק, היא כבר עם 15 עיבודים. חיפה עם עשרה. הכדור הזה יהיה של הקבוצה בלבן, אופק אביטל. יחד עם סקוטי ג'יימס, קדימה אלן, וויל ריימן, זה גרגורי ורגס. זורית של באר שבע. ריימן! ורגס מאתר את החור הזה שם, במרכז הצבע, ריימן עם יד רכה, אחלה שחקן וויל ריימן. מתאזרח צריך להגיד, הוא לא זר. אתה יודע, יש הרבה מתאזרחים שמגיעים לכדורסל הישראלי ככה כסוג של חידה והכל, אבל ריימן מגיע לכאן עם רזומה, שיחק בוונצפילס ובגוטינגן, כלומר קבוצות ראויות, בחור בן 24 בסך הכל. לא משחק בשביל הסטטיסטיקה, בא עם המון תשוקה, מקריב את הגוף שלו. מסיע העבירות אבל. לא, שתי הקבוצות עבירות הכי הרבה עבירות. כרגע 30 עבירות משותפות. בסדר. דמפס. שנייה שלא הולכת פנימה. מביא את הקבוצה שלו ל-51. עכשיו דמפס ירד. מעריך שהוא ירד סוף הרבע השלישי מהספסל. ונזכיר, הפועל באר שבע הייתה כאן ביתרון 23 במהלך הרבע השני. ותראו את לוח התוצאות עכשיו. סווינג של 28 נקודות. ג'יימס. אפשר לעשות לו את תרגיל זלמנסון, אבל לא הצליח לעבוד על פרדון. בוא נראה את התרגיל של ג'יימס. גם תרגיל ג'יימס עובד, וסקוטי ג'יימס גם הוא מתעורר מבחינתה של הפועל חיפה. 6 נקודות יש לו, 7 כדורים חוזרים, והפועל חיפה בפלוס 7. פרדון, איזה סיפור של פרדון. אל הקו והוא מתוסכל, כי הרבה יותר קל לו לקלוע מהאזורים שהוא נע בהם כרגע מאשר מהאזור שהוא ילך אליו ממש. סגרו לו את השמאל, אז הוא עשה סיסור יפה מאוד על קו הבסיס כדי לסיים בצד השני כמו שהוא אוהב לפלוח. גם ריימן עם 4 עבירות. כמה אנחנו... צריך לבוא בשבילך ספירה עכשיו. נסטרנקו עם 4, דיקי עם 4, ריימן עם 4 וג'יימס עם 3. לא, צד שני דמפס עם 4 וגם אתה עם 4 מנעים. גם לזה נגיע. גל בן שמעון יכול לשחק סנטר, תגיד. הוא גבוה, לא? יחסית. ברדון בינתיים מחטיא שוב מהקו. קולע את השנייה, האיש הגדול של הפועל באר שבע, אייזנהארד יקבל דקות, פרדון, צריך קצת לנוח. דרך פרדון, שחק 9 עבירות. ורגס, אלן. באר שבע עם 2 עבירות לתת. וואו. איזה יופי, אלן מאתר את ספנסר וייס, אבל זה אחד מאותם ימים שבהם לא הולך לכלום. יש לו גם ימים כאלה לווייס, אנחנו מכירים אותו כבר כמה וכמה שנים. זה שנתקפי, ככל הנראה האחרון של באר שבע ברבע הזה, עם אורנסלי. ווריק, זיס, העמיד זיס התקרר מאז הרבע הראשון, ושניות אחרונות עכשיו. להפועל חיפה, הכדור בידיים של האיש הנכון מבחינתה זה קדים אלן, אבל קדים אלן מאבד אותו. סגל צריך משלוש רבעי מגרש. כבר ראינו כדורים נכנסים גם מהטווח הזה בימים האחרונים ב-NBA, אבל כך או כך,
רבע שלישי אדיר של הפועל חיפה שהופכת כאן לגמרי את המשחק ותיכנס לרבע האחרון כשהיא פלוס 6, 58-52 כשברבע הזה היא מנצחת 25-11 באמת איך המשחק הזה התהפך כאן לגמרי ואחת הסיבות למהפך זה השליטה של הפועל חיפה לפתע מתחת כל המאפיינים של הפועל באר שבע, שזה חטיפות, של ללכת לריבו הגפה, של לגרום עיבודים, היום אתה רואה את זה דווקא בצד השני. שים לב לנתון אולי המרכזי שמעיד על ההיחלשות של באר שבע, היא ירדה למחצית שהיה לה 9 מ-16 ל-3, עכשיו היא על אותן 9 מ-22. רבע רביעי תכף יצא לדרך, אופק אביטל, קדים אלן, גרגורי ורגס, ספנסר וייס וסקוטי ג'יימס. בחמישייה של באר שבע, בצד השני בן אייזנארט שמתחיל את הרבע האחרון יחד עם עמית זיס, רבי סווריק, עמית סגל, נטע סגל כמובן וניקור סגל. מנצל את זה שבאר שבע לא פותחת עם פרדון, לא פותח עם אף שחקן שיש לו ארבע עבירות. הוא ספנסר, עדיין לא הגיע. אמרתי לך, יש ימים שלא הולך לו. לעיתים זה קורה. ייתכן שזה אחד מאותם הימים, מאותם הימים האלה. 0-8 מהשדה כבר לווייס. סגל עכשיו. הורנסבי מאתר את זיס. הוא זז יפה עד עכשיו, אבל וייס חוטף. שקיר כנראה בורק מהימים של האימונים המיושקפים בבאר שבע. אחלה קבוצה כאלה, מה זה? עמית זיס פתח עם 4-4 אם אני לא טועה, ומאז 0-4. ורגה עשו 10 נקודות, 7 ריבאונדים, 4 אסיסטים. רואה את אייזנארט כולו. סירה הלכה ישר לידיים של נטע סגל. זה היה העיבוד ה-12 של הפועל חיפה. סגל ל-3. וסגל פוגע, השלשה ראשונה של הפועל באר שבע במחצית השנייה. ויש לנו כאן משחק. פחפח כל כך, נקודות ראשונות של סגל הלכה. חסין היה צריך להחזיר לדעתי עכשיו את נסטרינקו. לפחות שאתה יודע, אייזנארט על המגרש. הנה. אופנס. וזו נחש מה? העבירה הרביעית של סקוטי ג'יימס. כל הגבוהים של הפועל חיפה. כלומר, כל השחקנים בעמדות 4-5 עם 4 עבירות. אין מי שיבצע עבירות על... אין מי שיבצע את העבירות על... על פרדו. על פרדו בחוץ. פרדון עוד יחזור, אני מעריך שזה יקרה בקרוב. זיס עם וורק סגל הורנסבי מחוץ לקשת והורנסבי פוגע, הפועל באר שבע פותחת את הרבע הרביעי עם 6-0 ואנחנו בשוויון 58-58 ואת האמת אנחנו נהנים, מה צריך יותר מזה? משחק שבו המומנטום משתנה באמת כל כמה דקות, עכשיו הוא בצד האדום. אז הספייסינג עכשיו בהתקפה של באר שבע הרבה יותר טוב, קודם כל החסימה הזאת, סקוטי ג'יימס לא יוצא, גם כאן הוא הולך לעזור, שוכח את אורנסבי, לא יוצא, לא עושה קלוזאט עליו, ושתי פעולות הגנתיות לא טובות שלו, גם פאול תוקף בהתקפה. גם טל בנין מודאג. איש הפועל חיפה אמנם לא היה כאן באליפות ב-99. כן, היה בשחקן הישראלי הראשון ששחק בליגה האיטלקית, הלך לשחק ברשע. עם איזה, הנה, עכשיו אני אתן לך חידה, מה שאנחנו רואים את הקלעים. המשחק הראשון היה מול מילאן. מי היה, איזה שחקן איטלקי גדול שיחק בצידו של טל בנין? ירי לא. אנדריה פירלו. וואו. לימיו הראשונים. אם אני לא טועה, וזה אל תתפוס אותי במילה, לדעתי גם גוארדיולה שיחק איתו. פפ גוארדיולה שהיה בברש, גם היה בברש, היה איזה תקופה מאוד קצרה, אחרי שעשב את ברצלונה. בכל מקרה, זה בטח ובטח לא העניין שלנו כרגע. הפועל חיפה תחפש נקודות ראשונות במשחק הזה, נזכיר, שתי הקבוצות במאזן 4-5, שתיהן במאבק ישיר, לא רק על ניצחון כאן, על כניסה לרבע גמר גביע המדינה. אלן,
למה אתה מוסר? חוסר הבנה בינו לבין אסטרנקו, זה בדיוק מה ששואל אותו עולת חסים. למה אתה מוסר? תזרוק! קדימה אלן, אתה יודע, יש דקות במשחק שאתה שהוא שוקע לאיתו, במקום, אתה יודע, אתה רואה דקות כאלה, צריך לקחת יותר על עצמך, כמו שהוא עושה ברבע השני. סגל, אונסבי, שני צעדים. באר שבע ממשיכה לאבד את הכדור. אתה סופר לרוב. אתה עובד קדחת המגרש. ורגס עם קדים אלן לספנסר וייס, נס טרנקו מולו אייזנהארט. כל מהבמפים הכל כך מוכרים האלה, יש לו יד חכה וטובה, 4 נקודות לאיגור, בדיוק כמו מספר העבירות שלו, והפועל חיפה מגיעה ל-60. אייזנהארט, ווריק, הפועל באר שבע חוזרת להוביל, ואמרנו על זה שהיא לא קלעה אף שלושה ברבע השלישי, אז את הרבע הרביעי פותחת עם 3 שלשות רצופות. ווריק אסור להביא להפועל חיפה עזרה, ו... אחרי פעולה טובה של אייזנהארט, עכשיו מוציא אותו לגדיוטיס. אלן, עכשיו הוא זורק, קשה מדי אפילו עבורו. סגל, ווריק לעוד אחת, פעם הוא מחטיא, 4 שלשות יש לו עדיין לווריק. ורגס מולו סגל שנדבק לו לגופייה, ג'יימס מנסה מחוץ לקשת, לא בכיוון, כדור חוזר, ניק הונסבי לאמיציס. עושים מזהה את הירידה באינטנסיביות של הפועל חיפה, נכניס את ריימן עכשיו. תכף אני אתן לך נתון מטורף על וויל ריימן מהמשחק הערב, אבל עכשיו קדימה אלן רץ לאחד על אפס, למרות שווריק מנסה להפריע, אלן מחזיר את היתרון לקבוצה שלו. וויל ריימן כמה? זה משחק של נקודה אחת, נכון? הפלוס מינוס של וויל ריימן ב-16 הדקות שלו על הפרקט הוא פלוס 24. וואו. הונסבי. אייזנהארט. בשמאל בן אייזנהארט. וואו. מברדון אנחנו מצפים לסליב כאלה ביד שמאל, באייזנהארט פחות. אבל זה קורה, והיתרון עובר לבאר שבע. אלן עכשיו, אייזנהארט יוצא חזק, אלן משחרר את זה לג'יימס, גם פיקי יחזור תכף. וייס, אולי הפעם, ספנסר וייס, אפס של אייזנהארט. מ-10 מהשדה לספנסר וייס. יפה מאוד של גורדון, זיהה את זה. מחילה מכבודו של וייס, 0-9. אין אינטרס להוסיף לו הפתעות, אבל גם 0-9 זה לא משהו. ג'יימס ונסטרנקו יורדים, חוזרים ריימן ודיקי, וזה באמת נתון יוצא דופן שבמשחק של נקודה אחת יש שחקן על הפרקט שהפלוס מינוס שלו הוא פלוס 24, וזה ריימן. וואו, מעיד משהו על האינטנסיביות. הנה ריימן רק עלה מהספסל, מחתי מדור באר שבעי. פרדון בינתיים חזר במקומו של אייזנהארט, גם קודי דמפס עם 4 עבירותיו. ורגס על דמפס עכשיו, באמת שם מאוד מעניין בין שני אלה. רגל. הוא פוגע ברגל של ורגס, נראה לי, פגע ברגליים של כולם. הרבה כדורגל יש פה היום, רובי שפירה וטל בנין ורן בן שמעון ואלי גוטמן. אז גם נוגעים מדי פעם ברגל. עושים הגנה טובה של ספנסר וייס בדקות האחרונות, אבל ראינו הרכב שהיה עבד טוב להפועל חיפה, זה הרכב שלושת הגבוהים, והיה שלושת עם עם 4. דמפס, שלושה קשה לא נכנסת, אבל פרדון, אפקט מיידי של ריבונד התקפה מהרגע שהוא עולה מהספסל. הונסבי מול ורגה, זריקה קשה של הונסבי, כדור חוזר בידיים של דיקי, אבל תראו את פרדון ועבירה של ורגס, דיקי חולם, אבל ורגס זה רק עבירה שנייה. ונזכיר עד כמה משמעותית המצוקת העבירות של הפועל חיפה, העובדה שעמית שמחון נפצע במהלך הרבע הראשון, הוא לא עומד לקשוטו של אלעד חסין, נפצע בתאומים, בצד השני
לא יודע אם אפשר להגיד שזה מתקזז, אבל גם אמיר בל לא משחק, הוא גם כן נפצע במהלך החצי הראשון. ג'וניור איטו, גם הוא פצוע, הוא בכלל לא נרשם. נפצע מול מכבי תל אביב, אבל מה שחשוב זה מי שכן משחק. סגל עכשיו. עם פרטו. וייס, עם פאק לדמפס. עושה עבירה ספנסר וייס. גורדון היה קרוב. ספנסר וייס עושה מאמץ אדיר הגנתי ברבע הזה, לא הולך לו כלום בהתקפה. דמפס הלך אל הקו, הערב 2-3 לקודי. מהטווח הזה. שיחק מרפית הקריירה שלו בג'יניק, הוא יום אחד לסקרמנטו סטייט. ותשמע, אחלה, אחלה שחקן. לפועל באר שבע. החתמה ברמה גבוהה, כמו שאומרים. בכל אופן, דמפס מביא את הקבוצה שלו לפלוס 3, הוא כבר עם 15. אלן, קצת מכריח. דיקי נלחם, זה נופל לידיים של וייס. פרדון מתייצב מול דיקי ומונע ממנו את הזריקה. ורגס, אנחנו בתוך 4 הדקות האחרונות. אנחנו לא לוקח את השער. אלן מחטיא, אלן מתקרר לגמרי. הכדור הזה יהיה באר שבעי. אלן הערב מהשדה, 6-14. אנחנו רואים את האלמנטים של הרבע הראשון חוזרים. באר שבע מצופפת. כולם בפחד של זריקה מבחוץ. אז הנה, עכשיו תראה מה חסים עושה סוד הצד שעשה ברבע השני. מוציא את ורגס, נותן את הכדור למעשה לקדימה אלן. אלא אם... כמה אנרגיה היה במלפפונים החמוצים. אבל אתה יודע מה ההבדל בין מה שקורה עכשיו למה שקורה במחצית הראשונה? כי עכשיו כל הגבוהים בהרכב הגבוה הזה, כל השלושה, עם ארבע עבירות. כן, אבל שההתקפה לא עובדת, היא עם 4 נקודות. עכשיו גם ההגנה לא עבדה, ועמית זיס שובר את הבצורת הארוכה שלו מבחינת צבירת הנקודות בדיוק בזמן. הוא מגיע ל-19. והוא מביא את הקבוצה שלו לפלוס 5. סל חשוב מאוד של זיס ושל באר שבע. דיקי. קשה מאוד מול פרדון. מוציא את הזריקה, דיקי לא קולע. זה נופל לידיים שלו. ריימן, ריימן קולע. וויל ריימן מגיע ל-12 נקודות. והפועל חיפה מסרבת להרים ידיים. היא לא הרימה ידיים במינוס 23, אז היא בטח לא תרים ידיים במינוס 5. והמשחק הזה רק 2 להפועל באר שבע. פרדון, לנטע סגל. אלן עליו. סגל, מה זה? מה זה? מה, לא למדנו כלום במשחק עם הסיונה? זו עבירה של פרדון. פאול טמני. אז הרע, אמין. בוא נאמר שאם זה היה רבע שני או רבע ראשון, פרדון מקבל עכשיו פאול טמני. הוא לא קילל. לא, אבל היה... הוא היה פה, כן, היה פה רגע. היה פה רגע שבו הוא... כבר נזעמת מדי. בדיוק. עניין העבירות ברבע הזה. 3 להפועל חיפה, 2 לבאר שבע. אבל נטע סגל, תשמע, כל טוב ויפה, תשמע, התקדמות שלו השנה וזה, אבל ככה, אתה יודע, שלושה מכזה מרחק, שיש לך את פרדון, שיש כל כך הרבה שחקנים בחיפה עם 4 עבירות בפנים. בוא נראה את אלן, מועד, כולם נפלו שם, פרדון. זה צריך להיות בלתי ספורטיבי. עבירה של פרדון? כן, בלתי ספורטיבי. זו אחר בלתי ספורטיבית. בוא נראה רגע, עכשיו מועלם ובלק מתקרבים לאזור המזכירות. בוא נראה אם ההחלטה היא סופית. אכן, בלתי ספורטיבית, אבל הם בוחנים את זה במוניטור. אבל פעולה חכמה של דיקי, שהקפיץ את פרדון, שנגע כמעט בתקרה ונחת על דיקי. ועכשיו בלק את מועלם, יצפו במהלך הזה, מה אתה אומר? יישארו עם ההחלטה המקורית? תוצאת הרבע הזה צריך להגיד 15-7 לבאר שבע. לא מהלך מתוכנן מי יודע מה, אלן. אני בספק אם זה מה שהוא התכוון לעשות. אבל יצא לו בסדר. הנה בלק ומועלם כאן לידינו. שאלה אם הוא נפל עליו. אתה יודע, אם הוא שלח את היד, אתה יודע, ואחז בו זה בלתי ספורטיבית, אבל... הוא
רוצים לראות עוד זווית בלק ומואלם. מקבץ הפעולות של ריימן, זה המהלך שבודקים אותו עכשיו. כן, הוא ירד, ירד לו רק אחד. העבירה של פרדון. נשארים בהחלטה. ילך דיקי לשתי זריקות. חוזר על ההמלצה מנהים לחטיף אנרגיה, כי יש לנו מבוא חזק. בהחלט מבוא חזק, אבל עוד יקרו פה הרבה מאוד דברים בשתי דקות ו-16 השניות שעוד נותרו. זה בדיוק התוצאה ששבוע שעבר הייתה הערכה 67-67, חיפה בגנר, שוב הגענו ל-67-67. זה חסי, וקדימה אלן עכשיו, ריצת 5-0 של הפועל חיפה. אלן לוקח את דמפסי לסל, לא מסיים את זה, דמפסי עם 4 עבירות גם כן, הרבה מאוד זמן, אלן כמעט חוטף. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות של המשחק הזה. נטע סגל מולו ספנסר וייס. סגל עם פרדון. ארבע עבירות, שומר נהדר, ופרדון מאבד. עכשיו יהיה חילוף גם בהפועל חיפה, פרקס יחזור. יורד. פרקס עם שתי עבירות, ואם צריך לעשות עבירה על פרדון, אז הוא צריך לרדת לעזרה ולעשות את זה. וטי ורגס צריך לייצר משהו בהתקפה עוד לפני שהוא ינסה לעשות עבירה אם וכאשר על פרדון. ריימן הולך ימין. וואו, ריימן במשחק אדיר מביא את היתרון להפועל חיפה. דמפס דורך על הקו, וזה עיבוד של הפועל באר שבע בזמן גרוע מאוד מבחינתה. וויל ריימן פשוט מדהים. לא יודע מה, מבוא למצטיין וויל ריימן, למרות ההצגה של קדימה אלן שהחזירה את הקבוצה שלו למשחק. העניינים עכשיו בידיים של ורגס והפועל חיפה. שלשה של גרגורי, עם הלוח זה כמעט נכנס לו. הומסבי לדמפס, הרבה דקות להומסבי ברבע הזה, הרבה מאוד לחץ. דמפס, עבירה תוקף ועבירה חמישית של קודי דמפס, וזה אולי יהיה הרגע המשמעותי ביותר מבחינת באר שבע. הניסיון שלו. אז דמפס יורד לספסל עם 15 נקודות, 5 עיבודים גם יש לו, 5 עבירות, ובאר שבע תיאלץ להסתדר בלעדיו ב-52.4 שניות שנותרו לסיום הדרמה הזאת כאן ברוממה. כדור יהיה חיפאי. דיברנו על אלעד חסין, אז הוא הולך ומתקרב לניצחון ה-50 שלו כמאמן בליגה הבכירה, וזה משפט שקצת עשוי אם הייתי עושה פסט פורוורד ברבע השני, שהפועל חיפה נראתה מרוסקת. שאלה, אבל מה אתה עושה עכשיו? האם אתה הולך לאיזשהו פוסט-אפ ומחזיר את סקוטי ג'יין שיעשה את זה על זיס, אבל אנחנו יודעים שפוסט-אפ במצבים כאלה זאת, אתה יודע, מתנפלות, חולפות את הכדור. הבעיה שאתה יודע, גרגורי ורגס... תקשיב רגע לקהל. קצת, השיר שהם שרים, בשביל רובי מלחמה, יפה לשמוע. עכשיו ימשיך כבודו. אני חושב שצריך לתת את הכדור יותר בידיים של קדימה. אתה רואה שגרגורי ורגס לא מייצר מהפיק אנד רול כלום כמעט. הוא נתקע, הוא זורק מבחוץ. צריך לתת את הכדור בידיים של קדימה אלן.
שבאמת, החמצן של קדים אלה נגמר כבר אי שם, נראה לי בסוף הרבע השלישי. אבל הוא עוד איתנו, והמשחק הזה לגמרי חי. אתה אמרת שתהיה פה הערכה. דמפס לא יחזור לשחק הרב, יש לו 5 עבירות בצד של הפועל חיפה. 4 שחקנים עם 4 עבירות, אבל מצב הצבירה הזה קיים כבר לא מעט דקות, וכולם, שזה אומר דיקי, נסטרנקו, סקוטי ג'יימס וריימן, כולם נשמרו מלבצע את העבירה החמישית. הכדור הזה יהיה חיפאי, וייס, אלן, ורגס, ריימן ודיקי בחמישייה של חסין, ווריק, סגל, זיז, הורנסבי ופרדון בצד הבאר שבעי. אלן סרימי מודה כדור להפועל באר שבע לדיקי, לא לוקח את זה מחצי מרחק. עבירה של פרדון לדיקי ילך אל הקו, איזו עבירה לו של פרדון. עכשיו בוא נראה הגנתית כפועל חיפה, בוודאי שתעשה את הסוויצ'ינג דיפנס ותקפוץ, ואין מה לעשות, צריכה להמר גם על עבירה על פרדון, אבל שיש לה עוד עבירה לתת. דווקא עכשיו הוא מחטיא, דיקי. הוא לא עמד על הקו בשני המשחקים הראשונים שלו בישראל, אין לנו יותר מדי אינדיקציה, אבל הערב דיקי עם 3-4, 4-5 עכשיו, בואי חיפה בפלוס 3. באר שבע צריכה למהר. סגל מולו ורגס, פרדון מגיע לחסום, סגל כמעט מאבד, אורנסבי עכשיו. יש עבירה לתת של אלן, בסדר גמור. אכן עבירה לתת, זו השישית. לוקח את האמות ליבדיוטיס, לוקח. לוקח ליבדיוטיס. המאמן הקפריסאי של הפועל באר שבע את פסק הזמן הזה. צריך לייצר פה מהלך איכותי. כי אין לו זמן ל-2-4-1 בכל מקרה, אלא אם הריבאונד ההתקפי יהיה בצד של באר שבע, בכל מקרה אמור להיות עוד כדור להפועל חיפה. שאלה אם אתה משחק עם פרדון עכשיו, אין לו הרבה ברירות. ברור שהפועל חיפה ברגע שפרדון יקבל את הכדור, אני מעריך שיבצעו עליו עבירה. זיס לו בכושר כליאה במחצית הזאת. אני אשנה את הסגל ייקח על עצמו. שלך תדע, אולי אורץ ב... אולי ווריק, בארבע שלושות הערב. ווריק חמובן, אם אתה שואל אותי, חייב להיות תרגיל על ווריק. ארבע שניות ושמונה עשיריות, זה הזמן שנותר על שון המשחק. 14 שניות לשעון ההתקפה של באר שבע. הממן הקפריסאי שלה קריסטופורוס ליבדיוטיס רוצה להימנע מהפסד שני מאז שהגיע במקומו של רמי אדר. אירועי ליכטנדר שניצח את הפועל תל אביב, הוא היחיד כממן הראשי, אבל עכשיו ההתקפה הכי חשובה במשחק מבחינתה של הפועל באר שבע, כל הקהל כאן על הרגליים ברוממה. סגל לאורנסבי לא מבצע עבירה, וייס, אורנסבי מוסר דווקא לדיקי, וכנראה שהפועל באר שבע מאבדת את המשחק עם הכדור ה-21 שהיא מאבדת במשחק כולו. ורגס עכשיו, עבירה של אורנסבי, וכשנותרו 10 שניות ו-4 עשיריות על השעון, נקודה אחת של ורגס אמורה להספיק. בספסל של הפועל חיפה כבר מתחילים לחייך, אבל חסין מרקיע אותם, אומר רגע תמתינו. ורגס אל הקו הערב, 2-2 לרכז האדיר הזה, בן 35, נכון הוא לא בשיא, אבל הוא עדיין ורגס. מה אורס בי ניסה לעשות? לא ברור. הם נסו לעשות מהלך של חסימה לווריק, הפועל חיפה זייתה את זה, החליפה, ואז אורס בי נשאר עם גרגורי, עם ספנסר וייס, קח אותו לסד, תעשה גם סד של 2, נשאר עוד הרבה זמן, יש למאמן שלך גם עוד טיימאוט. והנה ורגס קולע את הראשונה,
מביא את הקבוצה שלו למרחק ביטחון. השנייה של ורגס בחוץ, אבל עדיין יתרון של ארבע. כל הססה של הפועל חיפה צועק לא לעשות עבירה. אורנסבי לא פוגע בכלום בשום דבר, והמשחק הזה ככל הנראה הולך לאיבוד להפועל באר שבע. חסים לוקח פסק זמן, קדימה להם ומנסה להגיד לו לא, לא, שלא צריך לא, לא, את הזה. למה לא? הוא רוצה עכשיו עוד דבר, לקחת טיימאוט ולחדש את הכדור משם, כי אתה יודע, אנחנו כבר ראינו כל כך הרבה מקרים, אתה מאבד כדור ושלשה ועבירה, תשחק משם המקסימום, תאבד את הכדור, הכדור עדיין, אתה יודע, לא בטווח קליעה של באר שבע. אז בהנחה שהפועל חיפה אכן תנצח את המשחק הזה, היא חוזרת פה מפיגור של 23 נקודות בשיא. בלי הברומטר שלה, בלי עמית שמחון, כאשר כל השחקנים פה בסוג של אלם, אף אחד, רק איכשהו קדים אלן הראשון שיצא מזה, אלן יצא מהאלם ראשון. בוא נראה, חסין אכן יוציא את הכדור מחלק המגרש של הפועל באר שבע. פה מסביבנו כולם מתחילים להתחבק. ורגס עם וייס, ג'יימס, ריימן ואלן בצד השני, סגל, אונסבי, פרדון, זיס ווריק. ורגס צריך להוציא את זה לידיים הנכונות, זה הכל. מה הוא עושה ורגס? זה נופל לידיים של זיס, אין עבירה, זיס מחטיא את זה, והפועל חיפה מנצחת 71-67, ערב שהתחיל בצורה הכי מרגשת שיכולה מבחינת הפועל חיפה, עם כל הסיפור עם רובי שפירה, ואפשר להגיד אפילו הרוח שלו שהייתה כאן, וכל ההיסטוריה של המועדון שהייתה כאן, המשיך רע והיום מבחינת הפועל חיפה, שקרסה כמעט לגמרי בחצי הראשון, אבל הצליחה להפוך את המשחק הזה, מנצחת ועושה צעד משמעותי גם לעבר רבע גמר הגביע. לא, היום לדעתי הבטיחה את חמישה ניצחונות יספיקו לה. העובדה שהיא חזרה פה למעשה פעמיים, גם מ-23 הפרש, וגם, אתה יודע, בתוך הרבע הרביעי, גם שום דבר לא הלך לה, היה 67-62, ואז וויל ריימן עם השלשה הנהדרת שלו, וגם גרגורי ורגס, פשוט הרוח של המועדון, הרוח...